אתה יכול ואני לא, לא יכול. אוקיי, ככה, ככה, ככה. מנסים, זה לא, זה לא. אתה מצלם, אה? אתה ממשיך לצלם. כן. אני יכול להשתמש בכוח, כאילו, קצת, כן? כן. שלא צריך כוח. מה זה? אני מדהים, אני עושה ככה, לא. לא. זה לא. זה לא. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. אתה אומר שאתה יכול. אתה יכול. למה אני לא יכול? כאן לא, כאן לא. זה אותו דבר מה שאני עושה. מה שאני עושה זה אותו דבר. לא, זה יותר מדי כוח. זה צריך להיות ממש בלי כוח, כל כך. אתה מניאק אתה. אתה פה אתה מביא את השטויות האלה, אתה לא יודע. לא שטויות, זה מעניין. זה טוב לילד גם. זה לא הלך בכוח בכלל. אני שם זה אחרי ביוטיוב, אתה מסכים?